מרכזי הקליטה נוסדו על מנת לתת פתרון ראשוני וזמני לעולים החדשים. לאחר התאקלמות קצרה, אמור משרד הקליטה לסייע לעולים להשתלב בחברה מבחינת דיור ותעסוקה. מרכז הקליטה מבשרת ציון הפך למושב של קבע עבור אותם עולים שנזנחו על ידי הרשויות האמונות. מצוקת דיור של כל העולים. העולים לא הצליחו לצאת ממרכזי הקליטה שנה אחרי שנה בגלל שאין סיוע מהמדינה או ממשרד הקליטה שמאפשרת לנו לקנות ולעזוב את המקום. העולים אשר מתגוררים במרכז הקליטה במבשרת מלינים על צפיפות חונקת, תחזוקה לקויה של מבנים, ואם לא די בכך, לאחרונה הם סובלים עוד יותר. בלי שום סיבה או שבלי להודיע לנו, הם מנתקים גז, חשמל ואת המים, והם מגדילים את השכר דירה בצורה מוגזמת. כדי לשנות את מצבם העגום ולהשמיע את מחאתם, יזמו יוצאי אתיופיה ביום חמישי האחרון משמרת מחאה מול משרד העלייה והקליטה בעיר. המארגנים אסרו כי המחאה תימשך כל עוד לא הושגה מטרתם. פנינו למרכז הקליטה והעלייה ולסוכנות היהודית, להפתעתנו קיבלנו תגובה זהה. המשך שהותם של העולים הוותיקים במרכז הקליטה הוא זה שמונע את הבאתם של עולים חדשים מאתיופיה. אף אחד מהמגיבים לא לקח אחריות על מצבם של העולים הגרים במרכזי הקליטה.